בתוך על גלגלי מרכבה טמבל. טוב, זה סופו של אקטור. הייתה אישה ושמה הלנה שיופיה הוציא רבים אל הקרב. עם אהובה ברחה לטרויה, בעלה היווני נעלב. הטרויאנים חטפו את הלנה! מה, מה קטע? למה קחו את הלנה? היא שלי! תחזירו אותה אליי! לא החרבנו איזה עיר, לפחות כבר כמה שעות. ועשור שלם כולם נגחו ושמרו ועלמו ונפלו ודחפו, התאמצו ותקפו וריסקו, עד שהם בסוף החליטו לשנות את הדפוס. התקפצו כולם בידם וחברו בתוך סוס. עכשיו לסולו! טרויה! אתה יודע, כמה קלילים היא קצת אנכרוניסטית לתקופת... תהיה בשקט ותחזור להיות מובך! טרויה!